אמור לנסוע בטרמפים כל הזמן, הלוך וחזור? אני לא זוכר באמת את הפעם הראשונה. זה היה נשמע לך הגיוני שככה זה יהיה? האמת היא שבהתחלה זה דווקא היה נשמע די מגניב. טוב, אז סוף סוף הגעתי לבית ספר, עוד פעם באיחור. לא נורא, המורה שלי רגילה לזה שאני מאחר. אני אלון יוצר. אני גר במצפה הילה, וכמו שאת יודעת, כמו כל הילדים במצפה הילה, אין לנו הסעות, אנחנו נוסעים בטרמפים. זו בעצם הסיבה שבאתי לדבר איתך. אני החלטתי לעשות את הסרט שלי על הטרמפים. אבל אני רוצה לשאול אותך, האם המוטיבציה היא שאתה ואני ביחד נמצא פתרון לנושא הזה של אין הסעות ממצפה הילה? או שהמוטיבציה היא להעלות למודעות את הסכנה, את הקושי, את האי-פריות בזה שאתם נוסעים בטרמפים וכל השאר לא? כן, להעלות את המודעות. זה מתסכל, מעצבן, ואם על הדרך גם נוכל לשנות את זה, אז בכלל טוב. אולי אתם לא רואים במצלמה, אבל הרבה נהגים עושים ככה, מסמנים ככה. ואני אף פעם לא מבין מה זה, זה לא לאילון, זה לא לנהריה, זה גם לא למעלות. אני חושב שזה תמצוץ לי. אוקיי, אז אני עכשיו מנסה לתפוס טרמפים, מדבר שטויות. האמת היא שאני די במהר, אני מקווה שיבוא טרמפ מהר, כי יש לי עבודה ואני טרמפ ולא עשיתי צריך להגיש עבודה מחר. את עוברת בחנות מעיליה? בוא. תודה רבה. תודה רבה. בכיף, מה יש לך בצומת מעיליה? אני גר בהילה. אז בעצם עזרתי לך להבריז כרגע? נעים? לא, סיימתי את הבית ספר, היום זה יום מוקדם, אז למה לא עם הסעה? אין לנו כל כך הסעות. אוקיי, אתה יכול... מה? זאת אומרת? כאילו, אנחנו לא מהמועצה, אנחנו ממעלה יוסף, אז בגלל זה אין לנו הסעות.
כאילו לכל התיכון אין הסעות, רק בטרמפים. אז זה ככה אתה נוסע, גם בהלוך, גם בחזור? בהלוך זה יותר פשוט כי הרבה אנשים נוסעים לעבודה. אבל כן, גם לפעמים בהלוך יש הסעות יותר מסודרות עם הורים או עם זה. זאת אומרת שאתה בעצם מברך על מזג האוויר היחסית יפה כרגע, כי גם בגשם שוטף זה המצב. כן, וגם בגשם זה ככה, כי... ההפך, בגשם זה גם יותר קשה, כי... אף אחד לא עוצר, ברור, מישהו רטוב. לפעמים, יש פעמים שאני ישר מגיע לטרמפיאדה פה, ו5 דקות ומגיע טרמפ. זה מטורף. אם יש לי כסף בתיק, אז אני יורד פה לצומת לקחת אוטובוס. סיפור? כן, בסדר. שווה את המאמץ בבית ספר? כן, כן. למה אתם עם מצלמה? אנחנו עושים עכשיו סרט דוקומנטרי, אז אני עושה על הטרמפים. כמה חבר'ה במצבך יש שמתניידים בטרמפים? כמה אנחנו מהמצפה? אנחנו בכל השכבות בסך הכל איזה 30 ילדים. זה לא מעט. כל ה-30 האלה לא מסיימים באותן שעות. כן. ואז בגלל זה יכול לצאת שיביאו אוטובוס ל4 ילדים, 5 ילדים. סיפור נוראי, אגב, אם אתה שואל אותי, בנוחות של האוטו, אבל... כן, חשבתי שזה סיפור די מעניין, כי בסדר, כאילו מתרגלים, זה לא סרט שאני מחפש לרחמים או משהו, אז פשוט רוצה להראות את הצד הזה. אני מרגישה שאני קצת מראיינת אותך, אבל אני באמת לא נתקלתי בסיפור כזה, זה עוד לא נתפס לי. פשוט מטורף. יונתן, האם תפסת אי פעם טרמפ? כן. איך לפי דעתך הדרך הכי טובה לתפוס טרמפים? מה היא? אני אישית, אני עושה ככה. כמה זמן הכי הרבה חיכית לטרמפ? יותר מדי. היי. גם נוסעת בטרמפים? מה, זה מבאס, אבל מתרגלים עם הזמן. ובאמת צריך לעשות עם זה משהו. מה את חושבת שצריך לעשות? מהיום שהגעתי הנה, וזה לפני 7 שנים, אני כל שנה מתעסקת עם הסיפור הזה. כל שנה מנסה לפנות ליישוב, לפנות לאנשים מהיישוב, לפנות להורים, להגיד, חבר'ה, זה מסוכן. מסוכן שהילדים שלכם נוסעים בטרמפים, אני רוצה שנמצא הסדר כזה שהם לא ייסעו בטרמפים. והצענו כל מיני אופציות. או שבאמת שוב ללכת לבדיקה של מערך היסעים, ועכשיו כשאתם הרבה ילדים אז אולי זה קצת יותר משתלם. או לעשות איזשהו קרפול בתוך היישוב, לעשות איזשהו הסדר בין ההורים, כדי שבאמת יהיה אפשרות שרוב הילדים יגיעו באופן מסודר. ולא קרה מזה הרבה, לצערי. אני מוכנה... למה? בגלל שההורים לא רוצים? כנראה, אני לא יודעת, לא עקבתי אחרי זה. האמת היא שזה נשמע לי די מוזר, כי עם כל ההורים שיצא לי לדבר איתם, כולל את ההורים שלי, לא פגשתי הורה אחד שהתנגד לזה. יש לכם איזה פורום שבו הקהילה נפגשת, של ועד קהילה שנפגש? יש ועד, כן. אבל הם נפגשים באופן קבוע, או... אתה יודע? נראה לי שכן, כן. אז מה דעתך שנבדוק מתי ועד כזה נפגש ונלך ונזמין את עצמנו, אתה ואני, לפגישה הזאת, ואתה תציג את הבעיה ואני אציג את... שנינו נציג את הבעיה ונחשוב ביחד איתם על פתרונות? סבבה. תודה רבה.
סוף סוף עליתי על הטרמפ. שעה כבר 7:30, יש לי עוד רבע שעה להגיע לבית ספר. אני מקווה שנגיע בזמן. אתה יכול למשל לעמוד בתחנה ולצלם מיין מגשאץ של רכבים עוצרים ולעשות איזושהי סצנת פתיחה של רכב בצבע אחד, מחליף רכב אחר, מחליף כאילו עוד אוטו, כאילו התחלופה הזאת של הטרמפים. כן. רואים אוטו, נעלם, עוד אוטו, נעלם. להכניס את זה לא יודעת מה, חודש ימים של טרמפים. האמת היא שעשיתי די משהו כזה. לא לראות אותו נוסע, כאילו עוד אוטו ועוד, כאילו, זה כמו תמונת סטילס בתוך ה... ואז שיש מלא מכונות ש... כן. עוד איזה 10 שעות יתחיל מסע חדש, מסע לחזור הביתה. ביי, יום טוב.